הם צוחקים בתקשורת שרב חיים קניבסקי ראש הממשלה. אני אמרתי לכם את זה לפני גם כמה עצרות כבר. רב חיים קניבסקי ראש הממשלה אמיתי. אמרתי לכם, הרב חיים רבי והרב עובדיה. סיפרתי לכם, נכון? הרב חיים רבי, שהוא הגיע לחולון, היה שם חבר'ה עיראקים, בן 250 בערך. הגבה היה הכי צעיר, בן 120, זה הכי צעיר היה. ואתה יודע, חבר'ה של הבן איש חי, יושבים לך צדיקים, אבל אתה יודע, אל תשנה אותנו. יושבים לך עם איל דובון בשיעור, עם את הקעקעת, יש להם את הקעקעת הזה, הירוק הזה, ביתם נזיל לצפה, טעים כזה. וכוס תה כזה, אתה יודע, תה חם, רותח, הם שותים את זה חם חם. ואיזה רב אחד מבוגר קורא להם ברכות בבן איש חי. אומר רבנו, הבן איש חי, אז כותב, הבן איש חי, ייקח את ההדסים ויעשה סיבוב מתחת לשולחן, ויעלה, ואז אומר לשם ייחוד, וככה יושבים. הרב חיים הגיע, וכל הלכה שאומר, מחילה, לא זזים מתורת הבן איש חי. ואת לא אומר, רבותיי, אני שומע, אתם תגידו לי, מי זה בן איש חי? אני אומר לכם הלכה, הלכה למעשה. לאט לאט קנה אותם, מה זה התחברו וזה? טוב, הגיע יום כיפור, בהתחלה שהוא הגיע. הגיע כיפור, ואז בסידורים הישנים של הספרדים, היה מופיע, אתה יודע, אנחנו יודעים בסידורים הספרדים, היה מופיע, מי שברך לנשיא מדינתנו. יש בסידורים הספרדים, עד היום הישנים. לנשיא המדינה, ולמטה לראש הממשלה. אז הרב חיים רבי הביא לו כזה סידור, והוא התחיל את הכל נדרי. ואז הוא אומר, מי שברך רבותינו הקדושים, ואומרת... הוא מסתכל, נשיא המדינה... ואז הוא אומר, רבותיי! רבותיי! תשמעו טוב, את נשיא המדינה, רבנו עובדיה! זה הנשיא! ואת ראש הממשלה, רבנו עובדיה! הוא גם נשיא, גם ראש הממשלה, בקדושה, בהשגות! חיים קניבסקי, ראש ממשלה. אבל לא ראש ממשלה שצריך להביא הסמניקים, הוא גומר את זה בבוע. וכולם עושים מה שהוא אומר באבו אבו אחי. הוא לא צריך חיזוק יומי, אזרחי ישראל. בפסח אמרתי שאני אפתח את הכל. הגיעה מוטציה תימנית. היא בדרך, פשוט זה צעד תימני. מדברים על מוטציה מרוקאית שתשנה את כל סדרי עולם. ועצבה. בבני ברק, כשאתה בא שם עולד, מסעדות פתוחות, יש שם, אתה יודע, מוטציה כפילטפיש כזאת. מוטציה פולנית. שיהיה לך בהצלחה, אחי. בבקשה. מי שאוכל את זה, אין לו קורונה, חבר'ה. אין לך, זה נכנס לרע, לא נכנס שום חיידק לרע, אחי. אתה יודע, הגוף לא מעכל מה זה האוכל הזה. אתה יודע, האיברים מדברים ביניהם, מה מגיע שם? קרטופל, וואו, קרטופל, זה מסעד הטוב. מה מגיע? גלה, גוגל, נפש, יאללה, דוד. האיברים ביניהם מדברים, כליות יועצות, מה הולך כאן? איזה קורונה, תגיד. והם עושים עוד קבינט, אזרחי ישראל. יש פה הפרת הנחיות. אני אמרתי לרב חיים, ונשמרתם על נפשותיכם, מאוד מאוד על. ואיך שהוא לא כתוב שם, נשאל לבני אבנר. מסכן, הוא צריך להפוך את העולם. מה לא? בעזרת השם. מה בעזרת השם? כמו שאתה אומר בעזרת השם. הוא גילה שזה מוסיף למנדטים. רבותיי, הוא לא צריך, ראש הממשלה אומר משפט, נגמר. כוח של תורה, חביבי, כוח של תורה, כוח של תורה. חי וריי, אני חוזר שוב פעם.